לא ייתכן שפרידה או גירושים תגרום בסוף לאישה שגידלה את הילדים, ניהלה משק הבית, תמכה בבן הזוג שלה במשך שנים שיוכל לפתח קריירה, לעבוד ולהכניס כסף לאותו משק בית, אבל גם לפתח את עצמו בעקבות הגירושים. בסופו של דבר תמצא את עצמה במקרה הטוב עם איזה איזון משאבים שוויוני חצי-חצי של הפנסות והכל, ובזה היא תסתפק. מה שיוצר בית עשיר, בית עני וחוסר איזון ממש משווה. לא, פה בדיוק יש שיקול דעת לבית המשפט. וצריך לדאוג לזה, וצריך להראות שהיא לא ישבה בבית מתוך עצלנות, והיא לא רצתה לעבוד, וצריך להראות את הפלטפורמה ואת כל מה שהיא אפשרה, לפעמים גם אפילו הסכמות ביניהם בהתנהגות, בכתב, בהודעות וכדומה, כדי לתת לה הרבה יותר. ובדיוק הפוך, לא יכול להיות שמישהו שטרח כל הזמן, עבד כמו חמור, התרוצץ, מהבוקר עד הערב, עבד, פרנס, ואישה ישבה בבית, והילדים כבר די גדולים, פשוט כי פחות בא לה לעבוד. והיא לא רצתה, שהיא עשתה משהו קטן, ויותר נחמד ללכת לקניון, לשבת עם חברות, או פשוט להתבטל. גם שם לא יכול להיות חוסר צדק משווה כזה. צריך לבדוק את הפוטנציאל הסתכרות, וצריך לראות גילאים, ואיך יראה היום של אחרי. אז אפשר לדאוג לזה. תזכרו דרך אגב, זה מתייחס לנשים וגברים כאחד. קחו את כל מה שאמרתי, ותהפכו גם לפעמים. זה עובד בשני הכיוונים. תגיעו, אפשר לדבר על זה, אפשר לפתור את זה, שיחת ייעוץ, תרימו טלפון, תכתבו וואטסאפ, נשב על זה ביחד.